הגענו למחלקת העופות, אז בואו נאפיין אותם. אז התכונה הבולטת ביותר זה שהגוף שלהם מכוסה בנוצות. כל הגוף? לא כל הגוף. למה? המקור והרגליים לא מכוסים בנוצות. המקור הוא פשוט ציפוי קרני ללסתות, ללסתות שנכנסות אל תוך המקור. ומה יש לנו ברגליים? כשאנחנו מסתכלים על הרגליים, אנחנו רואים שהרגליים שלהם הן מצופות בקשקשים. איזה סוג של קשקשים? לא כמו של הדגים, כמו הזוחלים. קשקשים אפידרמליים, שהם צומחים מהאור העליון. אז מה עוד אנחנו יכולים להגיד עליהם? אנחנו יכולים להתייחס עדיין לשלד. תכונה מאוד מאוד חשובה בשלט שלהם זה שהעצמות הן חלולות וזה למעשה אחת התכונות המאוד מאוד מרכזיות וחשובות לתעופה, להתאמת של העופות לתעופה. ואנחנו יכולים להוסיף שהלב שלהם מחולק לארבעה מדורים בדיוק בדיוק כמו שהלב של היונקים. זה מאוד מאוד מעניין, כי בשתי המחלקות האלה יש לנו שני מדורים שהם שני חדרים ושתי עליות, לא כמו בזוחלים שהיה שתי עליות וחדר אחד בלבד. ונוסיף שלעופות וליונקים יש להם טמפרטורת גוף קבועה. הוויסות של הטמפרטורה בשתי המחלקות האלה הוא פנימי, הוא פיזיולוגי, לא כמו בזוחלים שוויסות הטמפרטורה היה התנהגותי. ואולי נוסיף עוד משהו, עוד איזשהו פרט פיקנטי. כל העופות מטילים ביצים. הם לא עפים עם הביצים שלהם בתוך גוף האם, כמו שקורה אצל היונקים. והגודל שלהם הוא משתנה. אם אנחנו מסתכלים על כל עברי שהם נפוצים ביבשת דרום אמריקה, באזורים הניאוטרופיים של דרום אמריקה, המשקל שלהם יכול להגיע ל-2.25 גרם, זאת אומרת זה משהו מאוד מאוד קטן. לעומת זאת, היען האפריקאי, זה שאנחנו מכירים, הוא יכול להגיע למאות קילוגרמים. בסרטון הבא נטפל בתכונות של העופות המאפשרים ומשפרים תעופה. נצפה לכם.